לומוס מקסימה. ברוכים הבאים לפרק הראשון של סדרת המדריכים של הארי פוטר מבית דה ויילד מירקאט. בסדרה הזאת אנחנו לומדים אתכם איך עושים את כל האפקטים המגניבים שראיתם בסרטים של הארי פוטר. מיד מתחילים. זהו קאט. שימו פתיח, תדליקו אורות. אז בפרק הראשון שלנו אנחנו נלמד איך עושים את האפקט לומוס מקסימה. כל מה שאתם צריכים זה שרביט או חתיכת מקל, מה שתרצו. צלמו את זה ובואו נתחיל. אז כמו בכל אפקט, בשלב הראשון בואו נסתכל בצילום שלנו. אז כמו שאתם רואים, זה בעצם הצילום שלנו, כאשר המצלמה מופנית כלפי הקרקע, ואנו אוחזים בשרביט ומתקדמים לאט לאט. בחלק הראשון של האפקט בעצם נרצה ליצור את האור שבקצה השרביט. כדי לעשות את זה, ניצור null object שיעקוב אחרי הקצה של השרביט. נשנה את השם שלו לטראקר. נבחר את השכבה של הצילום שלנו, ונלך לחלונית הטראקר מצד ימין. כמובן שאם אתם לא רואים את חלונית הטראקר, אתם תמיד יכולים ללכת ל-window ולסמן את השורה טראקר, ואז החלונית תופיע לכם מצד ימין. אוקיי. עכשיו נלחץ על track motion כדי לעקוב אחרי הקצה של השרביט. נוודא שהטארגט שלנו אכן הטראקר שלנו, הנל אובג'קט שהגדרנו, ואז נמקם את הנקודה של הטראקר שלנו על קצה השרביט. שימו לב שכדאי לבחור נקודה שיש לה קונטרסט גבוה, כלומר שהיא בולטת משאר הסביבה שלה, ונגדיל מעט את אזור החיפוש, מכיוון שהתנועה שלנו היא די חדה, ואנו רוצים שהטראקר שלנו יהיה מסוגל לעקוב אפילו אחרי התנועות החדות. כעת נוכל ללחוץ על כפתור הפליי בחלונית של הטראקר ולהתחיל לעקוב אחרי קצה השרביט. כמובן שאם נצטרך לעשות תיקונים נוכל לעצור באמצע ולתקן את זה. וזה זמן טוב להזכיר שאם אתם לא זוכרים איך עושים טראקינג כמו שצריך, אתם יכולים ללחוץ כעת בפינה של המסך ולמצוא לינק מהיר למדריך של The Wild Meerkat לטראקינג. וכמובן אחרי שאנחנו מרוצים מהתוצאה שלנו ללחץ על הפליי בחלונית הטראקר ו-OK בחלונית שנפתחת, ואז נוכל לראות כבר את הנל אובג'קט שלנו, איך הוא נצמד לקצה של השרביט, בעצם לאורך כל הסרטון. השלב הבא יהיה ליצור את האור שבקצה השרביט. ניצור לייר חדש של adjustment layer, נקרא לו flare. נעלים את העין משכבת הטראקר שלנו, כדי שהריבוע לא יפריע לנו, ונחיל על השכבה flare, את האפקט Lens Flare. כעת נוכל לראות שנוצרה לנו נקודת אור על המסך, שנוכל לשלוט במיקום שלה או על ידי הזזה שלה, או על ידי קורדינטת המיקום שלה בצד שמאל. וכמו שאתם ודאי יכולים לנחש, נרצה לחבר את תכונת המיקום שלה לתכונת המיקום של הנל אובג'קט שלנו. מה שנעשה, נפתח את תכונת המיקום של הנל אובג'קט ואת תכונת המיקום של הפלאר סנטר, ואז נחבר ביניהם בעזרת מתיחת השבלול של פלר סנטר על תכונת המיקום של הנל אובג'קט. וכבר כמו שאתם יכולים לראות, הפלר שלנו עוקב אחרי קצה השרביט. טיפ קטן שלנו, אם אנחנו רוצים להיות ממש מדויקים, אנחנו רואים שהפלר שלנו לא נמצא בדיוק על קצה השרביט, נרצה להרים אותו מעט למעלה. נוכל לפתוח את מיקום הפלר סנטר שלנו, את האקספרשן שלו, ולהוסיף לו תיקון ידני למיקום הזה. נוכל לעשות זאת בצורה הבאה. נרשום פלוס, ונוסיף לו את הערך שאנחנו רוצים של X ושל Y. Enter של הנמפדים כדי לאשר את הביטוי, וכבר אנחנו יכולים לראות שהנקודה זזה למעלה. אם אנחנו רוצים לעשות תיקונים נוספים, ניתן לעשות את זה עד שנגיע למיקום הנכון. דבר נוסף שנוכל לעשות הוא לשחק בסוג הפלר שלנו. יש לרשותנו שלושה סוגים באפקט הזה. אנחנו נבחר את הסוג השלישי, שנראה הכי טוב והכי קרוב לאפקט של לומוס המקורי. Keyframes.
הדבר הבא שנרצה לעשות הוא בעצם ליצור את האנימציה של הפלר שלנו. נבנה קיפריים לפלר ברייטנס ב-0%, ומתי שאנחנו רוצים להעלות אותו, בדיוק בנקודה שאנחנו רואים לומוס מקסימה, נעלה אותו ל-100%. בואו נראה את זה. כמובן שתמיד אפשר לשחק עם זה, ולהוסיף לזה כמה ביטויים שהפכו את האפקט לאפילו יותר טוב, כמו למשל הביטוי אוברשוט מהאתר של The Wild Meerkat, זאת אומרת, אתם יכולים לקחת מהאתר שלנו, ופשוט להעתיק אותו, ולהדביק אותו בתכונת הפלר ברייטנס, כאשר אם אנחנו רוצים לפתוח את הביטוי שלה, נלחץ על Alt ועל השעון של פלר ברייטנס כדי לפתוח אותו, ואז נדביק את האפקט ונלחץ על Enter של הנמפדים כדי לאשר אותו. בואו נראה איך זה נראה. אוקיי, השלב הבא של האפקט יהיה להפוך את הצילום שלנו לקצת יותר קודר וקצת יותר חשוך. נעשה את זה על ידי יצירת Adjustment Layer חדש, שנקרא לו Exposure, וכמובן שנחיל עליו את האפקט אקספוז'ר. מה שנעשה באפקט הזה הוא להוריד את האקספוז'ר שלנו, את הערך שלו, לערך נמוך. עכשיו, ככל שנוריד את הערך לערך נמוך יותר, ככה הצילום יעשה יותר ויותר חשוך. כמובן שזה לא מספיק, נרצה לעשות עוד כמה תיקונים. הדבר הראשון שנעשה הוא לשחק גם קצת עם ערך הגמה, נוריד אותו למשהו כמו 0.8, וזה בעצם יעזור לנו להיפטר מהגוונים הבהירים יותר של הצילום שלנו. הדבר הבא שנרצה לעשות הוא להוריד מעט את הגוונים. אם נשתמש באפקט טינט ונחיל אותו על השכבה, נוכל להפוך את הגוונים הבהירים לגוונים כחולים, ואז נוריד מעט את הטינט אמאונט כדי לקבל גוון כחול חלש, שייתן לנו תחושה יותר של לילה. בואו נראה את ההבדל. עכשיו מה שנרצה לעשות הוא ליצור מסכה עגולה על השכבה של האקספוז'ר שלנו. דאבל קליק על מסכה עגולה, ונהפוך את המסכה שנוצרה לנו למוד של סאבסטרקט. כעת נרצה להזיז את כל שכבת האקספוז'ר שלנו שהיא תהיה בדיוק בקצה של השרביט. הבעיה היא ששכבת האקספוז'ר לא מספיק גדולה כדי לחסות את כל המסך במידה ומזיזים אותה. כל מה שנוכל לעשות כדי לתקן את זה הוא פשוט להגדיל את שכבת האקספוז'ר. הבעיה היא שמה שקורה עכשיו זה שהמסק שלנו גדול מדי. אז כמובן שאפשר להקטין את המסק שלנו או שאפשר פשוט לפתוח את תכונת המסק אקספנשן של המסכה ולהקטין אותו עד שאנחנו רואים את האקספנשן שלנו בעצם מתכווץ לגודל הרצוי. וכמובן שאנחנו חייבים להוסיף למסכה גם פדר, כדי שהקצוות שלה לא יהיו כל כך חדים. וכבר אנחנו יכולים לראות איך האפקט מתחיל לקבל את הצורה שלו. וכמובן, לפני שנשכח, גם את תכונת הפוזישן של שכבת האקספוז'ר, נחבר כמובן לטראקר שלנו, כדי שכשהשרביט זזה, גם האור שהיא מטילה על הקרקע יזוז ביחד איתה. אוקיי, אז כמעט סיימנו. דבר האחרון שרצה לעשות הוא להוסיף עוד adjustment layer, מבטיח זה יהיה adjustment layer האחרון, ולקרוא לו colorize. נשים את ה-adjustment layer הכי למעלה ונחיל עליו את האפקט hue and saturation. מיד שאנחנו פותחים את האפקט נסמן V על תכונת ה-colorize, ואז נבחר את הגוון הכחול שנמצא במשהו כמו 210 מעלות. נשחק טיפה עם תכונת ה-colorize saturation כדי להוסיף עוד טיפה צבע לצילום, ונוריד טיפה מהאופסיטי של כל ה-adjustment layer של ה-colorize כדי שהיא לא תהיה חזקה מדי ותהרוג לנו את כל הגוונים של הצילום. דבר אחרון שנוכל לעשות הוא לשחק מעט עם שכבת ה-exposure אחרי שסיימנו להכיל את כל האפקטים, ולהוריד מעט את ה-exposure לערך נמוך יותר כדי לקבל אפקט חזק יותר של האור של הלומוס. ודבר אחרון שנותרנו להוסיף שכמעט שכחנו הוא להוסיף keyframes למסק אקספנשן בצורה דומה למה שעשינו לאפקט של הלומוס, של הפלר, כדי שבעצם מתי שהפלר שלנו גדל, כך גם האור שמוטל על הקרקע ילך ויגדל. וגם כאן נוכל להוסיף את האקספרשן של אוברשוט, כדי שהאפקט יראה יותר טוב.
והנה עוד טיפ מגניב בשבילכם, אם ניקח את כל השכבות שלנו ונעשה להם pre-compose, קרא להם סין, נוכל לעשות עוד טאצ'אפ ממש נחמד של color correction, על ידי שכפול השכבה control D במקלדת, ושינוי המוד של השכבה העליונה, שימו לב שאם אתם לא רואים את המוד, תלחצו על toggle switches, שינוי המוד של השכבה לסופט לייט. הדבר הזה ייתן לנו טאצ'אפ יותר סינמטי, ויחשיך את המסך שיהיה ממש שחור, וכבר אפשר לראות איך האפקט נראה כאילו חשוך לגמרי, והדבר היחיד שמאיר את הסצנה שלנו הוא בעצם האור מהשרבית. אם זה יותר מדי בשבילכם, תמיד אפשר להוריד את האופסיטי של השכבה העליונה לערך טיפה יותר נמוך, והנה קיבלנו את התוצאה הסופית שלנו. אז זה בעצם היה המדריך שלנו, עוד קצת תוספות סאונד והגענו לתוצאה הבאה. אז אם בא לכם לראות עוד פרקים וללמוד איך עושים אפקטים ממש מגניבים, נודה לכם אם תירשמו לערוץ שלנו ותלחצו על הפעמון כדי לדעת לפני כולם שיוצא פרק חדש, וכמובן, להמשיך ללמוד בסדרה הזאת איך עושים אפקטים של הארי פוטר.